בשנים האחרונות אנחנו פיתחנו שתי תוכניות לימוד מאוד מצליחות שבאמת משלבות כמה מהמאפיינים הייחודיים שפיתחנו לעצמנו. התוכנית הראשונה היא תוכנית לתואר ראשון לימודי אסיה עם התמחות בעסקים באסיה והתוכנית השנייה היא תוכנית לתואר שני לימודי אסיה עם התמחות בשווקי אסיה. התוכנית לתואר ראשון מציעה לתלמידים טובים שמעוניינים בכך, התנסויות אה, מעשיות בשטח, בתוך אה, חברות או במסגרת של חברות שעובדות מול אסיה, ליווי צמוד של הצוות שלנו. אה, שתי התוכניות, גם התוכנית לתואר ראשון וגם התוכנית לתואר שני, מציעות שפע של אה, תוכניות העשרה, מפגשים עם אנשים מהעולם העסקי והעולם אה, אה, המעשי, מהסקטור הציבורי. מציעות גם סיורים לימודיים שכמובן מאוד מרחיבים את האופקים של התלמידים שלנו.